חוזרים אלינו אחרי קבלות הפנים החגיגיות בנתב"ג, העולים צריכים להתמודד גם עם מציאות לא פשוטה. ארגון חדש, קיפ עולים שמו, מנסה לסייע, כפי שמספר כתבנו רועי כץ. מעטים האנשים שמצליחים ליצור סימביוזה בין שמם לבין עיסוקם. השם שלי ליאמי, השם, מה הפירוש של השם? האנשים שייך עליי. ליאמי. ליאמי לורנס, עולה חדש מלוס אנג'לס, החליט אחרי 9 חודשים שהוא בארץ לחזור לאמריקה. איש יחסי ציבור שלא הצליח להגשים את עצמו בישראל. קשיים חברתיים וקשיי פרנסה. קודם כל זה ממש קשה בקשר עבודה. עולים הגיעו לכאן בלי שפה, בלי קשרים עם אנשים, כאילו אין להם פרוטקציה. אין להם אבא שהוא עובד עם מישהו, הוא יכול למסור להם עבודה. אין לנו כזה. אין לנו חברים, אין לנו משפחה. רגע לפני שעזב את ישראל, פתח קבוצה בפייסבוק, קיפ עולים שמה, וגילה שעולים רבים כמו הוא לא שורדים כאן. את המצוקה שלו הוא החליט לתרגם לעמותה שתסייע לו ולחברים שלו. We have huge social programs, because one of the big things about עולים is that they're lonely. They have no friends here, they have no family here. They need to meet people. If you're not working, you're not, I don't have a job, it's very hard to meet people. לליאמי חבר צביקה גרייבר, צבר שחווה את קשיי הקליטה של הוריו שהגיעו מרוסיה בשנות ה-70, והחליט גם הוא להתגייס ולנסות לשנות את המשוואה הישראלית, ששמה דגש על עלייה ולא על קליטה. יש תקציבי ענק לקליטה ועלייה, יש תקציבים עצומים, זה לא הבעיה, הבעיה היא לא כסף, הבעיה היא, לדעתנו, היא אכפתיות. פשוט לא אכפת מספיק מהנושא הזה של פוסט עלייה. לכולם מאוד חשוב להביא את העולים לארץ, אבל פחות חשוב להם לשמור אותם ברגע שהם כבר כאן. הפרויקט המרכזי שלהם עכשיו הוא לסייע לעולים למצוא משפחות שיערכו אותם בחג, ואולי גם להזכיר לכל אותם אישים רמי דרג שמקבלים אותם כל כך יפה בנמל התעופה, שיזכרו אותם גם אחרי שמסתיים הטקס והמצלמות קוות. אני פה 1.5 שנה, בתוך 1.5 שנה, 50 איש, חברים שלי, עזבו את המדינה. אתה תעזוב? אני חשבתי על זה עד שאני פתחתי את העמותה. ואני ממש רוצה להישאר פה. זה מדינה שלי.